سؤالك خوش خير. אנחנו אומרים בוקר טוב לנועה ליפשיץ, היא מייסדת עמותת עטלף. את גם חיה עם עטלפי. תמיד טובים מאחים. הם מושלמים כל כך. לא משנה מה הם עושים, מושלמים. כימא, תראו כבן זונה. אני בית מושלם. ואז גיליתי, עולה אמיתי. אני מבקשת לצאת יפה בסרט הזה. גם אם אני בבית חולים. בבית היית מספיק בוגרת בשביל להיות אימא אמיתית לתינוק ולא לעטלפים. אני לא יודעת מה לעשות. תעשי מה שהם אומרים, תעשי לטובה. לא בשלב הזה יותר מדי.